כלבי רוח. מה פתאום? כלב רוח, לידיעתכם, הוא אחד מבעלי החיים היפים בעולם. הוא צייד נהדר שאינו טורף. התכונה העיקרית שלו זה שהוא, אולי המהיר שבבעלי החיים. לא כמו צ'יטה, נדמה לי, אבל מהיר מאוד. ויש לו חוש ראייה מפותח על חשבון חוש הריח שלו דווקא. ויש לו גב גמיש כזה, ורגליים ארוכות ודקות, וכמעט שאין לו מקום לבטן. אבל יש לו לב גדול וריאות חזקות במיוחד. ויש להם, בני אדם משתמשים בו כדי לעשות מרוצי כלבים. גועל נפש, הכלבים רבים הם מתעלפים מראש הלב שלהם מתפוצץ ומייצים בהם לרוץ מהר. אבל מין אחד של כלב הרוח הזה, קוראים לו ויפט, מגיע למהירות של 58 קילומטר בשעה. 58, מה זה מהירות אסורה אפילו בעיר. המשורר מתי שאולוף קרא לשיר שלו והיינו כלבי רוח. את השיר הזה אני קורא לסיום. תשמעו אותו. עוד לא שלמה ארצי. אז כך הוא קרא לו, שלמה ארצי יבוא מיד בסופו. והיינו משוררים והקמנו קבוצות שירה, הוצאנו קצבי עת, ונפגשנו לעבוד ביחד על ערבי שירה, ובכל רעיון או הזכור התמלנו בחשיבות עצמית, ולא ידענו שיום אחד נתעבר, ונתפרד, ונתפזר, ונחשב חישובים כמה זה עלה לנו לשורר. ולא הבנו שיום אחד אנו נתגרש, ונתפזר, ונעבור הסבות מקצועיות, ונתייאש. ונהגר החוצה מיבשת השירה. אל יבשת הפרוזה, ולא נהיה זכאים, נקבל הלוואות, מילה בבנק של אותיות. והכי פחדנו לגלות שנשכח לגמרי. שיגיעו דורות חדשים שלא ידעו ויכירו את החשיבות העצמית שלנו. ובכל זאת ברגע נדיר חוזרת חוקרת מפריס אל אחד מכתבי העת שערכנו בספרייה של האוניברסיטה, והיא פותחת ומעלעלת, מנקה את האבק ובודקת באינטרנט מתי מת המשורר שכתב את השיר.